קידושין, דף סמ"ד, מתחילים בעזרת השם, במשנה למעלה. סדר החופה, החתן נכנס ראשון, עומד מתחת החופה, ואחר כך מכניסים את הכלה. כותב ספר אגרא דפירקא, מנהג ישראל תורה הוא. והמנהג הזה מבואר בדברי הזוהר הקדוש, פרשת בראשית דף ממתת, שם כתוב, בזמן שהקדוש ברוך הוא יצר לאדם הראשון את חווה אשתו, אומרת התורה, ויביאה אל האדם. הקדוש ברוך הוא הביא את הכלה אל החתן. מכאן לומדים, אומר הזוהר הקדוש, שצריכים האבא והאימא להכניס את הכלה לרשות החתן. ומדברי הזוהר הקדוש האלה, מביא אגרא דפירקא מקור למנהג הזה שמביאים את הכלה בחופה אל החתן. החתן כבר נמצא בחופה ואז מביאים אליו את הכלה. הזוהר הקדוש מביא פסוק נוסף שמביאים את הכלה אל החתן. כמו דעת אמר, כמו שאתה אומר פסוק נוסף. ואמר אבי הנערה אל הזקנים. מדובר פה קודם כל על בת בשלב שהיא נערה. ישנם שלושה שלבים בתורה בבגרות של הבת. שלב הראשון היא קטנה, עד גיל 12 ויום אחד. מגיל 12 ויום אחד, אם היא מביאה סימני נערות, היא נהיית נערה למשך 6 חודשים. אחרי 6 חודשים היא הופכת להיות בוגרת. עד שהיא נערה, האבא יש לו את הזכות לקבל קידושי ביתו, שהיא קטנה ונערה. וגם אם היא רק הייתה מקודשת, הוא יכול לקבל גירושי ביתו. ולכן הוא גם נאמן לומר, את ביתי נתתי לאיש הזה. קודם כל בגלל שזה ברשותו, אבל יותר מזה, מביא רב אשי במסקנה של הגמרא, שזה נאמנות שהתורה נותנת לאבא. התורה מתייחסת למה שאבא אומרת, ביתי נתתי לאיש הזה, כעובדה גמורה ומוחלטת. הוא נאמן לומר את זה, את ביתי נתתי לאיש הזה. תוכיח, תביא עדים. מי אמר שהיא מקודשת בכלל? אולי בכלל היא לא אשת איש? איך אתה אומרת ביתי נתתי לאיש הזה? אלא התורה נותנת נאמנות לאבא לבדו, ויש לו כוח של עדות מוחלטת לומר את ביתי נתתי לאיש הזה. הוא נאמן. ויש כאן בנאמנות הזאת שתי דברים. דבר ראשון, לומר את ביתי נתתי. קודם כל, לומר שהיא אשת איש, ולאסור אותה על כל העולם, כמו שאשת איש אסורה על כל העולם. ודבר שני יש כאן, גם דרך להתיר אותה, שהוא אומר לאיש הזה, של אותו איש היא מותרת. לכן הוא גם נאמן לומר, קידשתי את ביתי, והוא גם נאמן לומר, קידשתיה וגרשתיה. מביא מתוספות ריא הזקן, שכמו שהתורה נותנת לו נאמנות לומר שלאיש הזה היא מותרת, ככה גם התורה נותנת לו נאמנות לומר שהוא קיבל את גיטה, ולכן היא מותרת לכל העולם. וכל זה הוא נאמן כשהוא אומר שהוא קידש את ביתו או קיבל את גיטה כשהיא עדיין הייתה קטנה, וגם כעת כשהוא אומר את זה הרי היא קטנה או נערה, או קטנה או נערה. וכמו שאמרנו, כי הפסוק מדבר ואמר אבי הנערה, מדובר פה עד שלב ימי הנערות. עד אז יש לו את הנאמנות לומר את ביתי נתתי לאיש הזה. הוא נאמן לומר קידשתיה, והוא נאמן לומר קידשתיה וגרשתיה. כשהוא אומר קידשתיה, היא הופכת להיות אשת איש והיא נאסרת על כל העולם. כשהוא אומר קידשתיה וגרשתיה, היא הופכת להיות גרושה שנאסרת על הכהנים. כהן, אסור לו להתחתן עם גרושה. אבל אם הוא אומר קידשתיה וגרשתיה כשהיא קטנה, ובזמן שהוא אומר את זה הרי היא גדולה, בזמן הזה התורה כבר לא נותנת לו את הנאמנות. כתוב ואמר אבי הנערה, לא כתוב ואמר אבי הגדולה.
ולכן אינו נאמן. וגם הוא אינו נאמן בשאר דברים. צריכים שני עדים. הוא לא נאמן לומר, למשל, נשבט לבין העובדי כוכבים ואני פדיתיה. או מישהו אחר פדה אותה, לא משנה. ברגע שהייתה שבויה, יש חשש שאולי נטמעה על ידי אחד השבאים, ולכן היא נאסרת לכהונה. היא גם, אם היא הייתה כהנת, דהיינו בת כהן, שנשבט, נאסרת לאכול בתרומה. אז לעניין זה הוא לא נאמן לומר שהיא נשבט ויש לה דין של שבויה לעניין זה שאסורה להתחתן עם כהן ואם היא בת כהן אסורה לאכול בתרומה. וזה בין שהיא קטנה ובין שהיא גדולה בזמן שהוא אומר את זה אינו נאמן. לא צריך הסבר מדי גדול. אדם אחד לא נאמן. אין לו נאמנות לדבר שהתורה לא נותנת לו נאמנות. בהתחלה סבורה הגמרא להסביר מה ישנה רישה, למה החלק הראשון במשנה אבא נאמן, לומר, קידשתי את ביתי, גירשתי אותה כשהיא קטנה והיא עדיין קטנה, ומה ישנה סיפה, למה הוא לא נאמן לומר את זה כשהיא כבר גדולה, ולמה אפילו כשהיא קטנה הוא לא נאמן לומר שיש לה דין של שבויה. בגלל שהרישה, כל זמן שהיא קטנה, והוא בא לומר שהיא מקודשת, או גרושה, הוא נאמן כי זה בידי, הוא יכול כעת גם לעשות את זה. הוא יכול כעת לקבל בשביל הקידושין ולקבל בשביל את הגט. לעומת אותה סיפה, כשהיא כבר גדולה, אז זה לא בידו לקבל בשביל הקידושין ולא לקבל בשביל הגט. וכן, גם כשהיא קטנה, זה לא בידו למסור אותה לידי שבאי, נוכרי, זה לאו בידי ולכן הוא לא נאמן. אבל אם זה ההסבר להבדל, יש כאן שאלה. למה כשהיא קטנה, האבא לא נאמן לומר שהיא הייתה שבויה? הרי לעניין מה אנחנו דנים, האם הוא נאמן או לא. לא מחפשים פה סך הכל לספר סיפורי היסטוריה. קורות הימים, אם היא כן הייתה שבויה או לא הייתה שבויה, זה לא מה שהמשנה כעת מתעניינת. מה שאנחנו מתעניינים זה האם יש לה דין שבויה. אז קודם כל, מה הדינים המיוחדים של שבויה? שהיא נאסרת להתחתן עם כהן. זה דבר אחד. אז לעניין זה בוודאי שזה בידו לגרום שהיא תהיה אסורה להתחתן עם כהן, על ידי שהוא יקבל בשביל הקידושין ממישהו וגט. אז היא תהיה גרושה. אבל אפילו לגבי ההלכה הנוספת שיש לשבויה, שהיא נאסרת באכילת תרומה אם היא בת כהן, אם היא כהנת, אז אם היא הייתה שבויה, היא נפסלת מאכילת תרומה. אפילו לעניין זה, שואלת הגמרא, וכי זה לא בידו של האבא לפסול אותה מאכילת תרומה? והרי, בידו להשיא אותה, לקבל בשבילה קידושין, מחלל אחד כזה שהאבא שלו הוא כהן, והוא התחתן עם אישה שאסורה לכהונה, למשל גרושה. הבן שנולד מתחלל מהכהונה והוא נקרא חלל. ואם הוא מתחתן עם בת כהן, קודם כל, היא כבר אסורה להתחתן עם כהנים. דבר שני, נאסרת באכילת תרומה. אז למה אתה אומר שלא בידו לתת לביתו כשהיא קטנה את ההלכות של שבויה? דקפס לה מכהונה, אם הוא יחתן אותה עם חלל, הוא פוסל אותה מהכהונה, משני הדברים, גם שהיא לא יכולה להתחתן עם כהן, וגם שהיא נאסרת באכילת תרומה, מתרצת הגמרא, השאלה הזאת היא לא קושייה, כי אפשר לבאר שהתנא של המשנה שלנו סובר כמו רבי דוסתאי בן יהודה. מה דעת רבי דוסתאי בן יהודה? הוא אומר, אישה כשרה שהתחתנה עם חלל, הבת שלה, אין לה שם של חלל. בדרך כלל, אם אבא הוא כהן, הילדים שלו כהנים. אם אבא הוא לוי, הילדים שלו לוויים.
עם אבא ישראל, הילדים שלו ישראלים. אומר רבי דוסטאי בן יהודה, אפילו שהאבא הוא חלל, אם האמא היא כשרה, הבת לא נקראת כמו חלל. כמו שהאמא, אותם אמאות כשרות, בנות ישראל, הם כמו מקווה טהרה לחללין. הם מתארים את הבנות שלהם, אף על פי שהם התחתנו עם חלל, הבנות שלהם כבר לא יהיו בשם חלל, והם יהיו מותרות להתחתן עם כהן. וכשם שהבת כשרה לכהונה, כך גם היא כשרה לכהונה. ולכן אפילו אם האבא ייתן לה להתחתן עם חלל, היא לא נפסדת לכהונה. אז אם כן, זה לא בידו לתת עליה שם כמו שבויה שתהיה אסורה לכהונה ואסורה בתרומה. שאלת הגמרא, הרי בידו של האבא להשיא אותה לאחד שהוא ממזר, שאבא ואמא שלו שחיים, הם חיים באיסור, שלא תופס הקידושין ביניהם. והבן שנולד הוא ממזר שהתורה אוסרת באיסור לא תעשה להתחתן איתו. ואם היא תלך ותתחתן עם ממזר, אז נמצא שהיא גם כן נפסלת לכהונה. כי הרי כל אחד שמתחתן איתה באיסור פוסל אותה מכהונה. אז אם כן, למה הוא לא נאמן לומר עליה שהיא שבויה? תרץ את הגמרא, אפשר שהתנא של המשנה שלנו סובר כמו דעתו של רבי עקיבא, דאמר, אין קידושין תופסים בכלל בחייבי להבין. בכאלה שהאיסור להתחתן איתם זה חייבי להבין, הכוונה איסור לא תעשה, כמו הסיפור שלנו של ממזר, שהאיסור להתחתן איתו זה לא תעשה, לא תופסים בכלל הקידושין. אז אם כן, הוא לא יכול לקדש אותה לממזר. והוא לא יכול אם כן לפסול אותה לכהונה בצורה הזאת, ולכן הוא לא נאמן לומר עליה שיש לה דין של שבויה. שואלת הגמרא, הרי בידו של האבא להשיא אותה, אם היא אלמנה, לכהן גדול. רגע, אבל זה גם איסור לא תעשה. כהן גדול, יש איסור לא תעשה בשבילו להתחתן עם אלמנה. אבל, כמו דבריו של רבי סימאי דתניא, רבי סימאי אומר, מן הכל, מכל האיסורי לא תעשה, אם אדם הולך ומתחתן עם כזאת שאסור לו באיסור לא תעשה להתחתן איתה, עושה רבי עקיבא את הולד ממזר, חוץ מאלמנה לכהן גדול. שרבי עקיבא מודה לפי רבי סימאי, שתופסין הקידושין, שהרי אמרה התורה על אלמנה לכהן גדול לא ייקח ולא יחלל זרו בעמיו. משמע, שאם הוא כן ייקח, הוא כן מחלל, אבל הוא רק מחלל. מה זאת אומרת מחלל? שאם יוולדו לו ילדים, הם מתחללים מן הכהונה, הם לא יהיו יותר כהנים. אבל רק כלולין הוא עושה, ואין עושה ממזרים. לא כתוב ולא יעשה זרעו ממזרים. אם כן, אומר רבי סימאי, במקרה הזה, אף על פי שזה איסור לא תעשה לכהן גדול להתחתן עם אלמנה, הבן שיוולד לא יהיה ממזר. ואם הבן שנולד הוא לא ממזר, זה אומר שהקידושין תופסים. כי ממזר זה במקרה שבו הקידושין של ההורים לא תפסו. ואם כן, אם הקידושין תופסים, אלמנה לכהן גדול, הרי בידו של האבא לקבל קידושין. בשביל ביתו האלמנה מכהן גדול, ועל ידי זה לפסול אותה לכהונה, כי הרי, כמו שאמרנו, כל אחד שמתחתן איתה באיסור, פוסל אותה מן הכהונה. אז למה אם כן לא נאמן לומר שיש לה דין שבויה? מתרץ את הגמרא, כי התנא של המשנה שלו לא סובר, כמו דעתו של רבי ישיבב. דאמר, שלפי דעתו, סובר רבי עקיבא שגם אלמנה לכהן גדול הבן ממזר. כי הוא אומר בואו ונצווח על עקיבא בן יוסף. כי הוא מרבה ממזרים בישראל. שהיה אומר רבי עקיבא כל ש
מתחתן עם אישה שאסורה לו, שאין לו היתר ביה בישראל, אבל עד שנולד הוא ממזר. ומשמע שהוא חולק על רבי סימאי, לפי דעתו גם אלמנה לכהן גדול, אבלן ממזר, וזה אומר שהקידושין לא תפסו. וכיוון שהקידושין לא תופסים, הם בידו של האב לקדש את ביתו אלמנה לכהן גדול. שואלת הגמרא, הרי בידו של האבא לקבל קידושין לביתו מאחד כזה שרבי עקיבא לכאורה מודה שקידושין תופסים, אף על פי שזה באיסור. לא חיוב מיתת בדין ולא בחיוב קראת, ואפילו לא בחייבי להבין, אלא באיסור עשה. כמו שני מקרים שאסורים באיסור עשה. התורה אומרת על גר מבני אדום או מצרי, שרק דור שלישי יבוא להם בקהל השם. אבל שני הדורות הראשונים אסורים, אסור להתחתן עם גר מצרי או גר אדומי. אבל האיסור הוא איסור עשה, שכתוב דור שלישי יבוא, משמע שלפני כן לא. ואם הוא יקבל בשביל הקידושין מגר מצרי או גר אדומי, יתפסו הקידושין לכאורה לפי רבי עקיבא, כי זה הרי לא איסור לא תעשה, זה לא חייבי להבין. ובכל זאת זה קידושין באיסור, אז זה פוסל אותה מהכהונה. הניחה, את השאלה הזאת נוכל ליישב לפי, אם נאמר שרבי ישיבב בדבריו שאמר שרבי עקיבא סובר שכל ביאת איסור אבל עד ממזר, היא לטעמי דנפשי, אם הוא אומר את זה לטעם עצמו, כדבר בפני עצמו, כל ביאת איסור אבל עד ממזר, שפיר, אז אפשר לומר שהוא מדבר גם על איסור עשה, ואז לא תופסים קידושין גם באיסור עשה. לכן לא, אין בידו של האבא לקבל קידושין לביתו מגר מצרי או גר אדומי. אלא אם נאמר שדבריו באו רק להפוק מטעם עד רבי סימאי קעתי, זה בא להוציא מדברי רבי סימאי שאמר שרק בשאר איסורי לא תעשה, אומר רבי עקיבא, שלא תופסים קידושין, אבל באלמנה לכהן גדול, אומרת התורה, רק לא יחלל, אבל משמע שממזר הבן לא יהיה, כי תופסים קידושין באלמנה לכהן גדול. ועל זה בא רבי ישיבב לחלוק ולומר גם באלמנה לכהן גדול לפי רבי עקיבא, אבל עד יהיה ממזר. משמע, זאת אומרת שיש ויכוח בין רבי סימאי לבין רבי ישיבב, מה דעתו של רבי עקיבא לעניין אלמנה לכהן גדול, האם תופסים קידושין או לא. אבל הם שני מסכימים שלפי רבי עקיבא באיסור עשה ודאי תופס קידושין. אם כן הרי בידו להשיאה לחייבי עשה, הוא יכול לקבל בשביל הקידושין מכאלה שאסורים באיסור עשה, ובזה הוא פוסל אותה מכהונה ואינה אוכלת בתרומה. אז אם כן, יש לנו לפי זה קושיה ראשונה למהלך הראשון שרצינו להסביר את דברי המשנה, שאבא נאמן בדברים שבידו והוא אינו נאמן בדברים שאינם בידו. כי הרי לכאורה, כשהבת שלו קטנה, בידו להביא אותה למצב של הדין כמו שבויה. אם נאמר ש לפי רבי עקיבא קידושין תופסים מחייבי עשה, אז אם כן, אם אבא יקבל קידושין מחייבי עשה, הוא בעצם מביא אותה למצב כמו שבויה, שהיא אסורה בכהונה, לא רק להתחתן, אלא גם אם הייתה בת כהן, היא אסורה בתרומה. קושיה נוספת מביאה הגמרא למהלך הזה. אמר רבי אשי, ותסברה, וכי אתה יכול להסביר ככה את הטעם של המשנה, שהרישא, החלק הראשון, אבא נאמן, משום דבידו, הוא יכול כעת לקדש אותה, שהיא קטנה. הרי נאמר שבידו לקדשה, נעיד בידו לקדשה. האם בידו לגרשה? ואם הבעל לא רוצה לגרש אותה, יש לאבא איזשהו כוח פה להכריח את הבעל לגרש אותה? לא. אז איך הוא נאמן לתת לדין של גרושה? הוא הרי אין בידו לגרשה. ובכל זאת כתוב שהוא נאמן לומר קידשתיה וגרשתיה.
ועוד. לא רק לעשות אותה גרושה אין בכוחו, כי הוא לא יכול להכריח את הבעל לגרש אותה. אפילו בשלב קודם, הוא גם אין בידו לקדש אותה. כאילו אמר, היי, אם אותו אחד שאבא רוצה לקדש אותה, לא, יאמר, דלא ניחא בגבה, הוא לא רוצה לקדש אותה. מה, האבא יכול להכריח אותו? ממצי מקדש נעלי בעל כורחי, ויכול לקפות על אותו אחד שייתן קידושין בשביל ביתו? גם זה לא בידו. אז אי אפשר לחלק מתי הוא נאמן כשזה בידו, מתי הוא לא נאמן כשזה לא בידו. אלא אמר רב אשי, מה שמענו כבר במשנה, זה תלוי בנאמנות שהתורה נותנת לאבא. זה לא קשור אם זה בידו או לא. ויש רק דבר אחד שהוא נאמן. הוא נאמן לקדש או לקבל גט. זאת אומרת, הוא נאמן לאסור את ביתו על ידי שהוא מקדש אותה לאחד. והוא נאמן להתיר את ביתו על ידי שהוא אומר, את ביתי נתתי לאיש הזה, אז הוא מתיר אותה לאיש הזה. ולכן ברישה, כשאבא אומר, קידשתי את ביתי או גם או גירשתיה, זאת אומרת, קיבלתי בשביל הגירושין, אתה יודע למה הוא נאמן? כי התורה נתנה לו נאמנות בצורה מפורשת. רחמנה הנה, כרבונה דאמר רבונה, אמר בשם רב, מניין לאב שנאמן לאסור את ביתו על כל העולם מן התורה שנאמר? התורה מתייחסת בצורה מאוד מאוד של נאמנות שהיא נותנת לאבא לומר, את ביתי נתתי דבר ראשון. ביתי נתתי, זאת אומרת, קיבלתי קידושין על ביתי. יש עדים? גם אם אין, הוא נאמן לומר את זה. את ביתי נתתי לאיש. לא, גם המילה לאיש. קיבלתי בשביל הקידושין. וכשהוא אומר הזה, הוא בעצם אומר, טוב, היא מותרת לו. כשהוא אומר את ביתי נתתי לאיש, הוא בעצם אומר, קודם כל היא מקודשת, יש את איש, אסורה על כל העולם. אז זה, התיר אותה לאדם הזה. וכמו שהבאנו את התוספת מתוספות ריא הזקן שאומר שזה שאתה רואה שהתורה נותנת לו נאמנות לומר לאיש הזה כן, לא היא מותרת, זאת אומרת יש לו גם את הנאמנות להתיר אותה, אז יש לו גם נאמנות לומר קיבלתי את גיטה ואז להתיר אותה לכל העולם. אבל בשאר הדברים? לא. רק בנישואין, לומר אם היא מקודשת או מגורשת, לעניין זה אם נהי רחמנה לאב, התורה נותנת נאמנות לאבא, וגם זה כשהיא קטנה או נערה, כמו שאמרנו שהפסוק הזה מדבר, ואמר אבי הנערה אל הזקנים, רק עד שהיא נערה, כשהיא בוגרת כבר לא. אבל בשבויה, אפילו כשהיא קטנה, לא אם נהי, תורה לא נותנת לו שום נאמנות, ולכן הוא לא נאמן לומר שיש לה דין של שבויה. אומרת המשנה, מי שאמר בשעת מיטתו, יש לי בנים. אם כן, כשהוא ימות, אשתו, אלמנה, יכולה להתחתן עם מישהו אחר. כי אם אין לו בנים, והוא מת, התורה אומרת, שאשתו היא לא כמו כל אלמנה שיכולה להתחתן עם מישהו אחר, אלא היא צריכה להתחתן, להתייבם, לאחיו של בעלה שנפטר, ליבם. או, אם הם לא מתחתנים, היבם מתיר אותה על ידי חליצה, ואז יכולה להתחתן עם מישהו אחר. אבל כאן הבעל רוצה לומר שאשתו לא צריכה ייבום, אלא היא יכולה להתחתן כמו אלמנה רגילה עם מישהו אחר, כי יש לו בנים. הוא נאמן. וברגע שהוא ימות, תהיה מותרת להתחתן עם מישהו אחר. אבל, אם אין לו בנים, והוא אומר, יש לי אחים. אם יש לו אחים, אז יש כאן ייבום, כי הרי אין לו בנים ויש לו אחים. אז כל זמן שאנחנו יודעים ש... אין לו בנים ואין לו אחים, אז ברגע שהוא ימות, אז אפילו שהוא מת בלי בנים, אשתו לא נופלת לאיבום, כי אין לה לפני מי, כי הרי אין אח. פה הוא רוצה לומר שיש לו אחים, הוא אינו נאמן. דייקת הגמרא, מה אתה רואה מכאן? אלמה, במה הוא נאמן? כשהוא בא להתיר, לומר, את סבורה שאין לי בנים, ולכן את תצטרכי איבום? לא, תדעי לך שיש לי בנים. ובמה הוא אינו נאמן? לאסור.
את סבורה שאפילו שאין לו בנים, גם אין לו אחים והיא לא זקוקה לייבום? לא, יש לו אחים. הוא רוצה לאסור אותה שתהיה זקוקה לייבום, וזה הוא לא נאמן. נעימה, אולי נאמר שהמשנה מתניתן דלא כרבי נתן, שבברייתא נראה שהוא סובר שהוא נאמן גם לאסור, דתניא. בעל שבשעת קידושין אמר אמירה כזאת שאשתו, כשהיא תהיה אלמנה, תהיה מותרת להתחתן עם מישהו אחר, ולפני שהוא נפטר הוא אומר אמירה אחרת שהיא אסורה להתחתן עם מישהו אחר אלא היא זקוקה לייבום. ויש פה שתי דוגמאות. דוגמה ראשונה, שבשעת קידושין הוא אמר לאשתו שאפילו אם הוא ימות בלי בנים, יש לו בנים מאישה אחרת ולכן לא תצטרך להתייבם. ובשעת מיטה הוא חוזר בו ואומר לא, אין לו בנים, ואם כן היא כן זקוקה לייבום. עוד דוגמה שנייה, בשעת קידושין הוא אומר שאין לו אחים, ולכן גם אם לא יהיה לו ילדים, אשתו לא תצטרך ייבום. בשעת מיטה הוא אומר, חוזר בו ואומר שיש לו כן אחים. אז לפי דעת רבי, הוא נאמן במה שאמר בשעת הקידושין רק. להתיר. מה שהוא אמר בשעת הקידושין שאשתו לא זקוקה לייבום, בזה הוא נאמן. ואינו נאמן מה שהוא אמר בשעת מיטה, שזה לאסור דברי רבי. רבי נתן אומר, הוא נאמן גם במה שהוא אומר בשעת מיטה, לאסור. ואם כן, המשנה שלנו לכאורה היא לא כמו דעתו של רבי נתן, כי במשנה שלנו כתוב שהוא לא נאמן לאסור, הוא לא נאמן לומר לאישה כזאת שעד עכשיו היה ידוע שאין לו בנים ואין לו אחים, ואם כן, כשהוא ימות, אז אמנם הוא מת בלי בנים, אבל גם היא לא זקוקה לייבום כי אין לו אחים, אין לה למי להתייבם. הוא לא נאמן לומר שיש לו אחים. הוא לא נאמן לאסור. מתרצת הגמרא שני תירוצים משתי דעות. דעה ראשונה אומר רבא, המשנה שלנו מתאימה עם דעתו של רבי נתן, שהוא מודה שאדם לא נאמן לאסור את אשתו להתחתן עם מישהו אחר. אם הוא היה מוחזק שאין לו אחים, הוא לא נאמן לומר שיש לו אחים, ועל ידי זה, כעת שהוא ימות בלי בנים, אשתו לא תוכל להתחתן עם מישהו אחר, כי צריך לחפש את האח להתייבם או לקבל מנו חליצה. אז למה בברייתא כתוב שהוא נאמן גם לאסור? שאני הטעם, שם לשונה, בשעת קידושין, על פי הדיבור שלו, היא תהיה מותרת. הוא אמר לה שיש לו בנים מאישה אחרת, או שאין לו אחים. לפני שהוא נפטר, הוא עושה חשבון הנפש. הוא יודע לפני מי הוא עתיד ליתן דין וחשבון. אז הוא חוזר בו, הוא לא רוצה להיות זה שמכשיל אותה להתחתן בלי ייבום, להתחתן בלי חליצה. כיוון דבשעת מיטה כהדר בי, כיוון שהוא חוזר בו ממה שהוא אמר בשעת הקידושין. אימא, קושטה כמה, אנחנו תולים שהוא אומר כעת את האמת, כי הוא לא רוצה להיות זה שמכשיל אותה להתחתן עם מישהו אחר בלי ייבום וחליצה. אבל במשנה, למה הוא אינו נאמן לאסור אותה? כי מה שהיא מותרת זה לא על פי דיבורו, אלא זה על פי חזקה. עד עכשיו, כולם ידעו והייתה חזקה שאין לו אח, והוא בא עכשיו לומר שיש לו אח. אז אנחנו לא תולים לומר שהוא בא לתקן משהו. אם הוא קלקל, כשהוא אמר לה בשעת הקידושין כדי להשפיע עליה שתרצה אולי להתקדש אליו, הוא אמר לה איזשהו דיבור מסוים לשקר עליה שהיא לא תצטרך ייבום, יכול להיות שעכשיו לפני מיטה הוא בא לתקן את זה. אבל אם זה שעד עכשיו היא לא הייתה צריכה ייבום, זה לא בגלל איזה דיבור שהוא אמר, אלא זה בגלל החזקה, כי ככה כולם יודעים, זה החזקה שידוע לכולם. הוא לא אמר איזשהו דבר של שקר. אז אם כן, במקרה הזה, הוא לא נאמן בשעת מיטה לאסור אותה. כי אנחנו לא אומרים שהוא בא לתקן משהו שהוא קלקל, כי הרי מה שעד עכשיו ידוע שהיא מותרת והיא לא צריכה ייבום וחליצה, זה בגלל חזקה, זה לא בגלל הדיבור שלו. אז אם כן, למה בכל זאת הוא בא לאסור אותה? אולי הוא סתם בא לצייר אותה.
אמר לאביי, לרבה, הוא רוצה לתרץ תירוץ אחר, והוא מקשה על התירוץ של רבה. כי לפי דעתו זה קל וחומר. וחילב כל דכן הוא וחזלו כל שכן אשתה. ומה הטעם? ומה הברייתא? שהוא סותר את דבריו. בזמן הקידושין הוא אומר לה שהיא פטורה מייבום, היא תהיה פטורה מייבום, ועכשיו בשעת מיטה הוא אומר שהיא תהיה חייבת בייבום, לכמר עלי לדיבורי. ואף על פי כן אתה נותן לו נאמנות, אמרת קושטה כאמר, אתה אומר שהוא אומר אמת בשעת מיטה, אז במתניתין, במשנה שהוא לא אמר בהתחלה משהו אחד, וכעת הוא סותר את מה שהוא אמר אז, זה לא כמר עלי לדיבורי. הוא לא בהתחלה אמר שאין לו אחים, וכעת הוא אומר שיש לו אחים, אלא זה הייתה חזקה, שאין לו אחים, והוא בא לספר לה, תדעי לך שיש לו כן אחים, הוא בא לספר לה שיש לו אחים, והיא צריכה איבום. לא, כל שכן שהוא נאמן. אלא אמר רבי, להעמיד את המשנה שלנו גם כמו דעתו של רבי נתן. מתניתין, מה שכתוב, שהוא לא נאמן לאסור, ולומר שיש לו אחים, מדובר כאן, דלא מחזק לן, לא מוחזק לן באחי ולא לא מוחזק לן בבני. המשנה מדברת על מקרה כזה שאישה נשואה לזה אחד שאין לו אפילו אח אחד ואין אפילו בן אחד. וכשהוא אמור לעזוב את העולם, היא צריכה שיהיה מותר לה להתחתן לפי המצב הזה, כשהוא ימות היא תהיה אלמנה רגילה שמותר להתחתן עם מישהו אחר. כי אף על פי שהוא מת בלי בנים, אבל גם אין לו אח. אז אין פה למי... ממי לקבל ייבום או חליצה. דאמרינן, אנחנו אומרים, כיוון דלא מוחזק לן בבני ולא באחים, כיוון שהוא לא מוחזק שיש לו בנים ואחים, אין לו לא זה ולא זה. אז החזקה שלה כעת שהיא מותרת כשהוא ימות להתחתן עם מישהו אחר. וכשהוא בא ואומר, יש לי בנים, בסדר? אז זה לא מעלה ולא מוריד. אז יש סיבה נוספת למה היא לא צריכה איבום, גם כי אין לו אח וגם כי יש לו בנים. לכן הוא נאמן. אבל אם הוא אומר, יש לי אחים, ואם כן, הוא רוצה לאסור אותה, להוציא אותה מהחזקה שעד עכשיו הייתה מותרת להינשא למישהו אחר, בזה אינו נאמן. למה? לאו כל כמיני, לא כל אחד כמותו, נאמן דאסר לה כולה אלמה. והסיבה שבברייתא, רבי נתן אומר שהוא כן נאמן לאסור אותה, להתחתן עם מישהו אחר ולחייב אותה בייבום, להתחתן עם אחיו או לקבל ממנו חליצה. מדובר כאן שבלי שהוא היה מדבר כלום, בלי שהוא היה אומר לה שום דבר, הוא מוחזק לן באחי, יש חזקה שיש לו אח או אחים, ולא מוחזק לן בבני. אין חזקה שיש לו בן או בנים. אז לפי החזקה, ברגע שהוא ימות בלי בנים, אשתו זקוקה לייבום, כי יש כאן חזקה שיש לו אחים. אז מצד החזקה, היא חייבת בייבום. והוא בא כעת בזמן הקילושין ואומר לה, שתדע שאם הוא ימות בלי בנים, היא לא זקוקה לייבום. למה שהוא יהיה נאמן? דאמרינן, מה לי לשקר? יש לו נאמנות שהוא ודאי אומר אמת. כי אם הוא היה רוצה לשקר, הוא היה יכול לומר לה, כן, יש לי אחים. לא, אין לי בנים. אבל את לא צריכה לדאוג. את לא תפלי לעולם לאיבום. הוא ייתן לה גט שיחול לפני שהוא ימות. הרי זה גיתך שעה אחת קודם מיטתו. ואז היא לא תצטרך איבום, היא תהיה גרושה. מצי אמר, פתרנה לך בגיטה, הוא יכול לומר לה שיפתור אותה בגט. ומכוח הנאמנות הזאת, של מה לי לשקר, כנראה שהוא אומר אמת, כי אם היה רוצה לשקר, היה יכול... אין לו שום סיבה לשקר, זאת אומרת, מה פרושים הוא רוצה לשקר? אין לו סיבה לשקר, מה הוא רוצה? שהיא לא תצטרך חיבום, הוא יכול לתת לה גט שיחול שעה אחת לפני שהוא ימות והיא לא תצטרך חיבום. שאלה כמה נאמנות של מה לי לשקר? כמה נאמנות של הדיבור שלו, שיש לדיבור הזה נאמנות של כנראה שהוא אומר אמת, כי אין לו סיבה לשקר.
רבי סובר, הנאמנות הזאת היא יותר חזק, היא יותר, יש לה יותר כוח מהחזקה. עד עכשיו הייתה חזקה שאין לו בנים ויש לו אחים והיא חייבת בעיבום, אם הוא ימות לה בלי בנים. הדיבור שלו שאנחנו נותנים לנאמנות שהוא כנראה לא משקר, הוא חזק כמו עדים. מה לי לשקר כי עדים דם? וזה כמו שיש שני עדים שמעידים כמותו. וזה חזק יותר מהחזקה שהייתה שהיא כן חייבת בעיבום כי יש לו אחים ואין לו בנים. אתו עדים אקרי חזקה. ולכן, הדיבור הזה שהוא אמר, בשעת הקידושין, או שיש לו בנים מאישה אחרת, וכעת לפני שהוא מת הוא אומר שאין לו, או שבשעת הקידושין הוא אמר שאין לו אחים, וכעת בשעת מיטתו הוא אומר שיש לו. הדיבור שהוא אמר בשעת קידושין, שיש לו בנים או שאין לו אחים, יש לו כוח כמו שני עדים. והוא עוקר את החזקה שהייתה עד עכשיו, שאין לו בנים ויש לו אחים והיא זקוקה לעיבור. ולכן, מה שהוא אמר בשעת הקידושין הוא נאמן, ומה שהוא אומר כעת בשעת מיטתו הוא לא נאמן. כי הדיבור שהוא אומר בשעת מיטתו, אין לזה את הכוח של מה לי לשקר. ורבי נתן סובר, שהנאמנות של מה לי לשקר, למה שישקר ויאמר לה שהיא לא תהיה זקוקה לאיבום בגלל שאין לו אחים, בגלל שיש לו בנים מאישה אחרת? הרי אם הוא רוצה לפתור אותה מאיבום הוא יכול לתת לגט, אז זה כמו חזקה, כי חזקה דמי. ולכן יש כאן מצד אחד חזקה שהיא כן הייתה זקוקה לאיבום, כי אין לו בנים, כי יש לו אחים. ובצד שני יש חזקה של מה לי לשקר, שאנחנו מאמינים לו שהיא לא זקוקה לאיבום, כי יש לו בנים או כי אין לו אחים. אז כל זמן שהוא לא אמר בשעת מיטתו משהו אחר, אז הוא נאמן. אבל לא את חזקה ואקרא חזקה לגמרי. החזקה של מה לי לשקר שהוא אמר בשעת קידושין שהיא פטורה מאיבום, לא עוקרת לגמרי את החזקה שהיא כן זקוקה לאיבום. אלא כל זמן שהוא בשעת מיטתו לא אמר כלום, אז מה שהוא אמר בשעת הקידושין, יש לזה קצת יותר כוח מהחזקה שהיה לה עד עכשיו שהיא כן חייבת בעיבום. כי אנחנו אומרים, אדם לא חוטא בשביל מישהו אחר. הוא לא היה משקר לומר לה שהיא תהיה פטורה מעיבום בשקר, כי הרי בעצם זה משהו שהיא אמורה להרוויח מזה. אז כל זמן שזה עזר לו, כי זה אולי הסיבה שהיא הסכמה להתחתן איתו וכל זה, אז יכול להיות שהבן אדם הזה נתפתה ליצרו ושיקר. אבל הוא חייב לתקן את עצמו אחר כך, אחרי שכבר לפני הסתלקותו היה צריך לומר שזה היה שקר. ואם הוא לא אמר, אז הוא יהיה נאמן, כי החזקה הזאת שמה לי לשקר, מראה ומחלישה את החזקה הקודמת שהייתה מוחזקת עד עכשיו שהיא זקוקה לאיבום. אבל אם הוא חוזר בו בשעת מיטה והוא אומר שהוא שיקר, אז אם כן, היא חוזרת לחזקת איסור הראשונה שהיה לה שהיא כן זקוקה לאיבום, ולכן היא אסורה להינשא בלי חליצה. אומרת המשנה, המקדש את ביתו סתם, יש לו בת גדולה, בוגרת, מעל גיל 12 וחצי, יש לו בת קטנה. והבת הקטנה הוא מקבל בשביל הקידושין. התורה נותנת לו את הזכות לקבל בשביל הקידושין. והבת הגדולה מדובר כאן במקרה שבו היא ממנה אותו שליח, אפילו היא אומרת לו שכסף הקידושין יהיה בשבילו,
וכאן הוא מקדש את ביתו סתם, הוא לא מפרש איזה בת הוא מקדש. אנחנו אומרים שוודאי כוונתו הייתה לקטנה, ואין הבוגרות בכלל. הוא לא התכוון לקבל קידושין בשביל ביתו הבוגרת. הלכה נוספת. אחד שהתחתן עם אישה אחת, ונולדו שתי בנות. אחרי שהיא נפטרה, הוא התחתן עם אישה שנייה, ונולדו עוד שתי בנות. וכל הארבע בנות הן עדיין לא בוגרות, ולכן הוא יכול לקבל קידושין בשביל כל אחת מהן. משיש לו שתי קטעי בנות משתי נשים. יש לו שתי בנות מאישה הראשונה ושתי בנות מאישה השנייה. והוא אומר, קידשתי את ביתי הגדולה. קיבל קידושין בשביל הבת הגדולה. והוא עצמו איני, אומר, איני יודע איזה בת גדולה קידשתי. עכשיו, חוץ מהקטנה, מהאישה השנייה, כל אחת אתה יכול לקרוא לה גדולה. אם הגדולה שבגדולות, הגדולה מהאישה הראשונה, או הגדולה שבקטנות, הגדולה מהאישה השנייה, או אפילו הקטנה מהאישה הראשונה, היא אומנם קטנה שבגדולות, אבל שהיא גדולה מן הגדולות, מהגדולות שבקטנות, היא יותר גדולה מהגדולה מהאישה השנייה. אז לפי דעת רבי מאיר, יש כאן ספק, אתה לא יודע בשביל מי קיבלת קידושין? כולן אסורות, אולי הגדולה מקודשת, אולי השנייה, הקטנה מהאישה הראשונה מקודשת, היא יותר גדולה מהבנות מהאישה השנייה. אולי הגדולה מהאישה השנייה מקודשת. כל אלה בכלל הספק. חוץ מן הקטנה שבקטנות, הכי קטנה מהאישה השנייה היא בוודאי לא בכלל הספק, ולכן היא מותרת לכל אדם לברי רבי מאיר. ורבי יוסי אומר, גדולה זה הכי גדולה, ולכן כולן מותרות חוץ מן הגדולה שבגדולות, רק היא מקודשת. אדם לא מכניס את עצמו לספק. וכן, במקרה הפוך, שהוא קידש את ביתו הקטנה, קידשתי את ביתי הקטנה ואיני יודע אם קטנה שבקטנות, מהאישה השנייה, או קטנה שבגדולות, מאשתי הראשונה, או הגדולה שבקטנות, שהיא יותר קטנה מן הקטנות שבגדולות. יותר קטנה מהבנות מאשתי הראשונה. אז לפי דעת רבי מאיר, באמת, מכיוון שיש ספק, מי נקראת הקטנה פה? הכי קטנה? השנייה מאשתו השנייה, או הראשונה מאשתו השנייה, שהיא יותר קטנה מהבנות מהאישה הראשונה, או הקטנה מהאישה הראשונה. כל אלה, יש עליהם ספק. ולכן אומר רבי מאיר, כולן אסורות מספק. צריכות לקבל גט, כולם, חוץ מן הגדולה שבגדולות. הגדולה מאשתו הראשונה היא ודאי לא מקודשת, דברי רבי מאיר. רבי יוסי אומר, גם כאן, הוא אמר, ביתי הקטנה זה הכי קטנה. לכן כולן מותרות חוץ מן הקטנה שבקטנות. ודאי הוא התכוון לקטנה מאשתו השנייה. במשנה, ההלכה הראשונה, למדנו שאחד שמקדש את ביתו, והוא לא מפרש איזה בת, ודאי הוא לא התכוון לבנות הבוגרות שלו, שהתורה לא נתנה זכות בשבילו לקבל עבורם קידושין. מדייק את הגמרא, אבל בנות קטנות, אפילו אם יש לו יותר מבת אחת קטנה או נערה, הם בכלל הספק? ואם יש לו, נאמר, שתי בנות קטנות, אז שתיהן יש עליהן ספק קידושין ויצטרכו לקבל גט מאותו אחד שאבא שלהם קיבל ממנו קידושין? הרי המקדש לא יוכל להתחתן עם אף אחת מהם. כי אם הוא נאמר יש כאן שתי אחיות, רחל ולאה. אם הוא ייקח את רחל, אולי בעצם האבא קידש את לאה, אז רחל היא אחות אשתו? וכן להפך. למה זה בכלל ספק קידושין?
זה הרי קידושין שאין מסורין לביאה, הוא הרי לא יכול לחיות איתה. כל אחת מהם אולי זה אשתו, אבל אולי זה אחותה. מה, שמה תמינה קידושין שאין מסורין לביאה אבו קידושין? מה, אתה רוצה להגיד שחלים הקידושין אפילו שאי אפשר לבעל לחיות עם האישה הזו? ומהמשנה הזאת תהיה קשה על דעתו של רבא שאמר, דפנון א', קידושין שאין מסורין לביאה הם לא קידושין, לא חל הקידושין על אף אחת מהם? לא חל הגמרא, לא. הכה, כאן במשנה רבא יפרש, שהמשנה במה הסכנה, באיזה מקרה אנחנו עוסקים? כשאין שנה אלא בת אחת גדולה ובת אחת קטנה, הבוגרת ודאי לא בכלל, ודאי לא התכוון האבא שהיא תהיה מקודשת, אז רק קטנה מקודשת, בקידושי ודאי. ומה שכתוב בוגרות, לשון רבים קטני, מהי בוגרות? הכוונה, כל האנשים שמקדשים את בנותיהם סתם, הבוגרות, דאלמה, לא בכלל הקידושין, רק הקטנות. אבל כאן מדובר, למה חלים הקידושין? כי יש לו בת קטנה אחת. כיוון שהבוגרות לא בכלל, הספק, אז הקטנה מקודשת. שואלת הגמרא פשיטה לכאורה, מה בכלל היה עולה בדעתנו שהבוגרות, האבא קיבל עליהם קידושין? מה יביד את היו? הרי אין לאבא זכות לקבל קידושין בשביל ביתו הבוגרת, רק על קטנה או נערה. תראית את הגמרא אחת במאי הסכינן, כאן באיזה מקרה מדובר? דשביתי, שליח. מדובר שהבוגרת מינתה שליח את אביה שיקבל בשבילה קידושין. ומה הוא דתימה? אני הייתי סבור לומר, כי מקבל קידושי, כשהוא מקבל קידושין מאותו מקדש, הדעת הדידקה מקבל, הוא קיבל קידושין אולי גם על דעת הבוגרת, והיא בכלל הספק. כמה שמלן הטענה, לא שוויק איניש, אדם לא עוזב דבר, מי דידאית להנאה מיני שהוא מקבל את כסף הקידושין. כשאדם מקבל קידושין על ביתו הקטנה או הנערה, הוא זוכה בכסף הקידושין. אז הוא מעדיף לקדש אותה, מאשר לעשות אביד מי דדלת להנאה מיני, מאשר לקדש את ביתו הבוגרת שהכסף הקידושין, אמנם הוא שליח, אבל כסף הקידושין יצטרך להעביר אליה. שאלת הגמרא, הרי לא מדובר פה דווקא במקרה כזה שהיא אמרה לו שכסף הקידושין יהיו שלה והוא רק שליח לקדש בשבילה, שהוא רק שליח לקדש אותה, לקבל בשביל הקידושין. אלא מי לא הסכינה, אם לא מדובר פה גם במקרה דאמרה לי שהיא אומרת לו, קח את הכסף קידושי, שגם הם יהיו לך. ואם כן, בשניהם, גם אם הוא יקבל קידושין בשביל ביתו הקטנה, הכסף שלו, כי התורה זכתה לו את הכסף הקידושין. ובין אם הוא מקבל קידושין בשביל ביתו הבוגרת שמינתה אותו שליח לקבל את הקידושין, בשניהם הוא מקבל את כסף הקידושין. ובכל זאת אתה אומר שהוא קיבל קידושין על ביתו הקטנה, מי אמר? הרי התנה של המשנה מדבר גם במקרה הזה. ומה, אתה רוצה להגיד שבמקרה הזה הבוגרת לא בכלל הספק? מי אמר? הרי יכול להיות שהוא קיבל קידושין בשביל הבוגרת, כי הרי גם שם הוא מקבל את כסף הקידושין לעצמו, כי הרי היא אמרה לו שכסף הקידושין יהיה בשבילו. נוכל לגמרי, אנחנו לא מסתפקים בכלל, אולי הוא יתכוון לקבל קידושין על ביתו הבוגרת. למה? אפילו אחי, אפילו אם כסף הקידושין הם עבורו, לא שוויק איניש, אדם לא יעזוב מצווה דרם יעלי, מצווה שמוטלת עליו, כמו שאומר הפסוק בירמיהו, ואת בנותיכם תיתנו לאנשים. והביתו הקטנה, זה מוטל עליו. ובמקום לקיים את המצווה הזאת, אביד מצווה, יעשה מצווה לקדש את ביתו הגדולה, דלא רם יעלי, שזה לא מצווה שמוטלת עליו, אלא הוא רק שליח לקדש אותה. אז לכן מסתבר יותר שהוא עשה מצווה שלו, ולכן הקטנה מקודשת, אבל הבוגרת לא. במשנה למדנו שאחד, מי שיש לו שתי קבוצות, קטעי בנות, יש לו שתי בנות מהאישה הראשונה, ושתי בנות מהאישה השנייה. ואמרנו שיש ויכוח בין רבי מאיר לבין רבי יוסי, כשהוא אומר גדולה, האם הוא מתכוון להכי גדולה או לכל אחת שיש ספק אם היא גדולה? וכשהוא אומר קטנה, האם הוא מתכוון לכל אחת שיש ספק אולי היא נקראת קטנה, או שרק הקטנה ביותר? ולכאורה הרעיון הוא אותו רעיון. למה צריך להביא את הוויכוח גם לגבי מקדשת ביתו הגדולה וגם לגבי מקדשת ביתו הקטנה? דיאש מינן קמייטה, אם היינו מעמידים את הוויכוח רק לעניין המקדשת ביתו הגדולה, הייתי אומר,
דווקא באחקה אמר רבי מאיר, דווקא שם רבי מאיר אומר שחוץ מהקטנה ביותר על כולם יש ספק אולי הם בכלל הקידושין, כיוון דהי כזאת רמינה, כיוון שעל כל אחת מהגדולות יש אחת קטנה יותר ממנה, אז לאח גדולה קרי לי, האבא תמיד אוהב להשתבח על ביתו, היא גדולה, היא כבר גדולה, אז כנראה אם יש לו אפשרות לומר עליה שהיא גדולה כי יש אחת קטנה יותר ממנה, אז אולי עליה הוא התכוון שהיא הגדולה. אבל כשהוא מקדש את ביתו הקטנה, מה הייתי אומר? פה ודאי, הוא לא מחפש כמה שיותר שמבין הבנות שלו יהיה להם שם קטנה. אז מודלי לרבי יוסי, אולי הוא מודל לרבי יוסי, דקטנה, לאח קטנה דקולו קרי לה. דווקא לקטנה ביותר הוא קורא לקטנה. ואולי בזה הוא יודע שרק הכי קטנה מקודשת וכל השאר לא בכלל הספק. לכן מביאה המשנה שגם כשהוא אומר קטנה, כל אחת שאפשר לקרוא לה קטנה, כי היא לא הכי גדולה, היא בכלל הספק. והיא התמר בה. אם היינו מביאים את הוויכוח בין רבי מאיר לבין רבי יוסי במקדשת ביתו קטנה, הייתי אומר, בה כאמר רבי יוסי. ומי שמקדשת ביתו הקטנה, אומר רבי יוסי, שרק הבת הקטנה ביותר מקודשת. למה? בגלל אותה סיבה. כי הוא לא רוצה לקרוא לבת שאפשר לומר שהיא גדולה, לקרוא לה בשם קטנה. אז כנראה הוא התכוון לקטנה שבקטנות. אבל בהך, מי שמקדש את ביתו הגדולה, אולי אומר אימה שרבי יוסי מודל לרבי מאיר שכל הבנות בכלל הספק, כי אולי הוא התכוון לקרוא גדולה לכל אחת שכבר יש קטנה יותר ממנה שאפשר לקרוא לה בשם גדולה. צריכה, לכן צריך לחדש שגם כאן רבי יוסי חולק והוא סובר לא. גם במקרה כזה שבו הוא מקדש את ביתו הקטנה, כל אחת שהיא לא הגדולה ביותר בכלל הספק. והוויכוח בין רבי מאיר ורבי יוסי בשני המקרים. ורבי מאיר סובר, רבי מאיר סובר שכל אחת שאפשר לומר עליה שהיא בכלל הספק, היא בכלל ספק הקידושין. לעומת זאת רבי יוסי סובר, אדם לא מכניס את עצמו לספק. ולכן אם הוא אמר גדולה זה רק הכי גדולה, ואם הוא אמר קטנה זה רק הכי קטנה. מה למימרה אתה בא לומר לי, דרבי מאיר סבר, מחיתי נשנפשי לספיקה, שאדם מכניס את עצמו לספק, ולכן כשאדם אומר, קידשתי את ביתי הגדולה, יכול להיות שהוא הכניס את עצמו לספק, על איזה גדולה הוא מתכוון, אולי הכי גדולה, אולי זאתי שקטנה, אבל היא יותר גדולה מהבנות מהאישה השנייה, או אולי הגדולה של האישה השנייה, ורק הקטנה שבקטנות היא ודאי לא בכלל הספק, ורבי יוסי הוא סובר, לא מחיתי נפשי לספיקה, שאדם לא מחיס את עצמו לספק, ואם הוא אומר גדולה הוא מתכוון רק להכי גדולה. והאיפך שמינן לו, הרי בנדרים מצאנו את הדעות שלהם בדיוק הפוך. דתנן, שנינו, הנודר נדר, והוא נודר כך, שהוא לא ייהנה מחברו עד הפסח. אז עד מתי הוא אסור? עד זמן כניסת החג של חג הפסח. עד שיגיע הפסח. מכניסת חג הפסח מותר לו ליהנות מחברו. זה במקרה שהוא אמר עד הפסח, זה היה הלשון. אבל אם הלשון הייתה שהוא לא ייהנה ממנו עד שיהה פסח. למה הוא הוסיף את המילה שיהה? הכוונה כל זמן שעדיין יהיה פסח הוא עדיין יהיה אסור. ולכן עד מתי הוא יהיה אסור? עד זמן יציאת החג, עד שיצא שביעי של פסח. ואם הוא נדר שלא ליהנות מחברו, הוא לא אמר עד הפסח ולא עד שיהיה הפסח, הוא לא אמר עד פני הפסח. מה זה נקרא פני? רבי מאיר אומר, עד לפני פסח. לכן הוא אסור עד שיגיע הפסח, עד זמן כניסת חג הפסח. ואף על פי שזה יכול להיות גם יום טוב ראשון של פסח יכול גם להיות לפני פסח, כי זה לפני היום השני, והיום השני גם יכול להיות לפני פסח, כי לפני היום השלישי. בכל זאת, אתה רואה שכאן רבי מאיר סובר, שאדם לא מכניס את עצמו לספק, וכשהוא אומר פני הפסח, זה הכוונה עד היום שהוא ברור שהוא לפני פסח. מיד בלילה הראשון הוא מותר באכילה, ורבי יוסי הוא זה שאומר, פני פסח הכוונה מספק עד שיצא כל הפסח, כי כל יום ויום הוא לפני יום הפסח שלאחריו.
ואפשר לומר אפילו ביום האחרון, כל הזמן זה ספק, אולי זה לפני הזמן הבא, שהוא עדיין פסח. ורואים שרבי יוסי סובר שאדם מכניס את עצמו בלשונו גם למקרה של ספק. הוא לא מתכוון ליום שהוא ברור לפני פסח. לכם מתרץ את הגמרא, אמר רבי חנינא בר רב דימי, אמר בשם רב, באמת כמו שכאן בקידושין כתוב, זה הדעות שלהם. ובמסכת נדרים צריך להחליף את השיטות, מוחלף את השיטה. רבי מאיר סובר פני הפסח, עד כוונה עד סוף הפסח, כי אדם מכניס את עצמו לספק. רבי יוסי סובר פני הפסח, הכוונה עד תחילת פסח, כי הוא סובר אין אדם מכניס את עצמו לספק. והתניה, באמת בברייתא ראינו שבאמת ככה הדעות שלהם. זה הכלל. כל שמשך הזמן שלו קבוע, כמו פסח או שאר ימים טובים, והוא אמר עד פני אותו הזמן, מה דעתו של רבי מאיר? הוא אומר שאדם מכניס את עצמו לספק, ולכן הוא אסור עד שיצא הפסח. רבי יוסי, מה הדעה שלו? הוא אומר, אין אדם מכניס את עצמו לספק, ולכן עד שיגיע, עד זמן, כניסת החג, ומאז והלאה הוא מותר בהנאה מחברו. אמר רבי, כל המחלוקת בין רבי מאיר ורבי יוסי, זה במקרה שהיו לו שתי נשים, ויש לו שתי קיטי בנות. גדולה וקטנה מאשתו הראשונה, וגדולה וקטנה מאשתו השנייה. ולכן, כל אחת, חוץ מהכי קטנה, יכולה להיקרא גדולה, וכל אחת, חוץ מהכי גדולה, יכולה להיקרא קטנה, לפי רבי מאיר ולפי רבי יוסי לא. אבל, מי שיש לו כמה בנות מאישה אחת, בקט אחת, שיש יותר משתי בנות, דברי הכל, גם רבי מאיר מסכים, שכשהוא אומר גדולה, הכוונה לה גדולה ממש, מבין כולם. וכשהוא אומר קטנה, הוא מתכוון להכי קטנה ממש. ואם כן, איך הוא קורא לה אמצעית? בשמה הוא קורא לה. הוא לא אומר גדולה, הוא לא אומר קטנה. הוא אומר שרה, הוא אומר רבקה, רחל, לאה, הוא קורא לה בשמה. רב עדה בר מתנה היה סבור שבמשנה שלנו, כשכתוב גדולה שבגדולות, או קטנה שבגדולות, גדולה שבקטנות, הוא היה סבור שמדובר פה שתי קטעי בנות, זה שיש לו שתי קטעי בנות, מאישה הראשונה, מאישה השנייה, מדובר שיש לו יותר משתי בנות מכל אחת מהן. לא כמו שאנחנו ביארנו את המסקנה של הגמרא, שמדובר פה שמאישה ראשונה יש לו בת אחת גדולה, בת אחת קטנה, ומאישה שנייה גם כבת אחת גדולה ובת אחת קטנה. הוא היה סבור שבמשנה מדובר שיש מאישה אחת יותר משתי בנות. לכן אמר לי רב עדה בר מתנה לאביי, אלא מעתה. מה שראינו במשנה, אדם שקידש את ביתו הגדולה, אז ההלכה היא, לפי דעת רבי מאיר, יש לנו ספק על כל בנותיו, חוץ מהקטנה שבקטנות. נשאלת השאלה למה? יש כאן עוד אחת שהיא לכאורה לא בכלל הספק. האמצעית שבקת השנייה, מהאישה השנייה, היא תהיה מותרת תשתרי. למה? כי הוא היה צריך לקרוא לה בשמה, הוא לא היה קורא לה סתם ככה גדולה. והיית צריך לומר, המקדשת ביתו הגדולה, אז כל בנותיו מאשתו הראשונה בכלל הספק, ומאשתו השנייה רק הבת הגדולה בכלל הספק. אבל הבת הקטנה לא, כי הקטנה שבקטנות, וגם האמצעיות לא, כי הוא היה קורא להם בשמם. ומזה שלא כתוב שהאמצעית מותרת, משמע שגם היא אסורה. כי הוא לא יקרא לה בשמה, אלא הוא מכניס אותה בכלל לספק, ולא כמו דבריו של אביי. תרץ את הגמרא באמת, לאמצעית הוא קורא בשמה, וכמו שאמר אביי, במשנה אחת במאי עסקינן, כשבקת השנייה אין שם אלא שתי בנות, רק גדולה וקטנה, ולכן כתוב שחוץ מהקטנה שבקטנות, כולם אסורים. אבל אם הייתה שם אמצעית, הוא היה כותב, חוץ מן הקטנות שבקטנות, היא לא רק הכי קטנה, אלא גם האמצעית.
והאמצעיות מותרות. והחינמי מסתבר, באמת מסתבר, שבקת השנייה אין בת אמצעית. דאם היתא דאיכא, אם יש בקת מאישה השנייה גם בת אמצעית, והיא גם כן בכלל האיסור, ליתנאי, היה צריך להיות כתוב, ואינו יודע, כמו שהוא כותב, אינו יודע אם גדולה שבגדולות או גדולה שבקטנות, היה צריך לומר, או אמצעי שבקטנות. ועל זה כולן אסורות מספק, לפי רבי מאיר. ממה שהוא לא כתב שהאמצעית אסורה, משמע, שמדובר שאין אמצעית. אם הייתה אמצעית, באמת הייתה מותרת, בגלל שהוא היה קורא לה בשמה. נוחה גמרת הראיה ולתעמיך. לפי שיטתך שאם האמצעית גם אסורה, הוא היה צריך לכתוב מפורש את האמצעית? הרי האמצעית שבקעת מהאישה הראשונה, בוודאי ספיקה ואסירה לי, ודאי שהיא בכלל הספק והיא אסורה, היא צריכה גט מספק. כי הרי כל הקעת מהאישה הראשונה יותר גדולות מהבנות של האישה השנייה. אז ודאי שהוא היה קורא לה גדולה. ובכל זאת מי קטן אלה, וכי כתוב שהאמצעית מהקת הראשונה אסורה? הוא לא כותב. ואף על פי שהוא לא כותב, אתה לא מעלה בדעתך שהיא מותרת. דוחה הגמרא, זה לא דומה. הכי אשתה, וכי זה דומה. הטעם, בקת הראשונה, לא היינו טועים שהאמצעית מותרת. למה? כי כל הקת הראשונה, כשהוא מקדש את ביתו הגדולה, אסורות מספק. אפילו הקטנה מהקת הראשונה אסורה. ומזה שטען הקטנה דידה לאיסורה, מזה שהקטנה מהקת מהאישה הראשונה אסורה, והוא עדין לאח דקשיש אמינה. כל שכן, האמצעית שמבוגרת יותר ממנה, ודאי שנקראת גדולה כלפי הקת השנייה. לכן לא היה צריך להשמיע שהיא בכלל הספק. אבל בקת השנייה, מה הולך כאן מהאישה השנייה? האישה הראשונה בטוח כולם גדולות, מספק. אבל האישה השנייה, הרי הכי קטנה היא ודאי מותרת. הכי גדולה, אתה אומר שהיא, אפשר לקרוא לה גדולה, כי הגדולה מהקטנות. אבל האמצעית, אני לא יודע. אולי היא נכללת בכלל הקטנות. אולי נכללת בכלל הגדולות. לא, אין פה אחת קטנה יותר ממנה שכתוב עליה שהיא אסורה, שתגיד שכל שכן היא. ולכן אם היא תדעיקה, אם גם היא אסורה מספק, ניתנה, היה צריך לכתוב את זה. שחוץ מהכי קטנה, האמצעית גם כן אסורה. ולמה את זה לא כתוב? כי מדובר כאן, כי באמת, אם הייתה אמצעית, האמצעית באמת לא אסורה, אלא היא מותרת, כי היה קורא לה בשמה. אם כן נמצא שצריך להעמיד את המשנה שמדובר שאין בת אמצעית. ואם כן, אין מכאן קושייה על הבעיה, כי יכול להיות שאם הייתה בת אמצעית, היא לא הייתה בכלל הספק, אלא היא הייתה מותרת, כי האדם לא קורא לה גדולה או קטנה, אלא הוא קורא לה בשמה. מביא הגמרא קושייה אחרת על הבעיה. אמר לרב הונא ברי דרב יהושע, לרבה, יש לי קושייה אחרת על הבעיה. הרי, לעניין המשנה שבנו במסכת נדרים, כשאדם מוסר על עצמו הנאה מחברו עד פני פסח, שימי חג הפסח, אין פה שתי קבוצות. נקיקת אחת דמי, זה דומה לקידושין, שאדם יש לו קבוצה אחת של בנות, מאישה אחת, והוא קידש את הגדולה או את הקטנה. ובכל זאת פליגי, יש שם הוויכוח בין רבי מאיר לבין רבי יוסי, שלפי אחד מהם, הכוונה לפני תחילת הפסח, ולפי השני, הכוונה על סיום ימי הפסח, והעמדנו את הוויכוח שזה שאוסר את כל ימי הפסח, זה מכיוון שלפי דעתו פני הפסח, הכוונה לפני היום הבא, או לפני הזמן הבא, ולכן כל שבעת ימי הפסח יש עליהם ספק, ולכן הוא נאסר בכל ימי הפסח, כי כל רגע בפסח זה לפני הרגע הבא. אז אם כן אותו דבר, גם בקבוצה אחת של בנות,
כשהוא אומר גדולה, זה יהיה דומה כשהוא אומר לפני פסח, ונוכל לקרוא גדולה גם לאמצעית שהיא גדולה יותר מזו שקטנה ממנה, ולא נאמר שהוא יקרא להם בשמה. אמר לי, אז רבי השיב, אין מכאן קושייה על הבאי. כי באמת המשנה הזאת, הוויכוח הוא לא לעניין אם אדם מכניס את עצמו לומר לשון שמשתמעת ספק, או שהוא אומר לשון מבוררת והוא לא מכניס את עצמו לספק. כמו הוויכוח רבי מאיר ורבי יוסי לעניין קטעי בנות. האם הוא גדולה, הכוונה הגדולה שבכולם, והקטנה הקטנה שבכולם, שזה דעת רבי יוסי, או גדולה זה כל אחת שאפשר לקרוא לה גדולה, שזה דעת רבי מאיר. לא בזה הוויכוח פה. ואם כן, אגב, יש כאן גם תירוץ אחר לתירוץ שתירצנו קודם, שלכאורה המשנה הזאת נראה שהשיטות של רבי מאיר ורבי יוסי לעניין האם אדם מכניס את עצמו לספק או לא, הפוכות, ולכן הפכנו את הדעות. בעצם אפשר להחזיר שהדעות הן כמו שהן כתובות שם במשנה בנדרים, כמו שזה כתוב, זה הוויכוח באמת. וזה לא קשור בכלל לנושא שלנו. זה לא סותר. זאת אומרת, מצד אחד, רבי יוסי יכול לומר שאדם לא מכניס את עצמו לספק, ולכן גדולה זה הכי גדולה, ובכל זאת יכול לומר כאן שפני הפסח הכוונה סוף הפסח, זה לא סותר. כי הוויכוח שלו עם רבי מאיר כאן זה מה הכוונה פני הפסח. אמר לי, אתם בלישנה דאלמא כמפליגי, הרי נדרים הולכים אחרי לישון בני אדם. מה שאנשים בדרך כלל רגילים לומר זה מה שחל הנדר. מר סבר, תנא אחד סובר עד פני הפסח, כמו שאמרנו כל הזמן, עד כמי פסחה עד לפני פסח. ולפי דעתו, לפני פסח, לפני תחילת חג הפסח, בפסח הוא כבר מותר בהנאה. ומר סבר, הדעה של התנא השני, שסובר שכל ימי הפסח הוא נשאר אסור בהנאה מחברו. כי לפי דעתו, פני זה לא לפני, אלא שיפנה עד מפני פסחה. עד שפסח פונה ויוצא, עד שהוא מסתיים. ואם כן, אין מכאן שום קושייה על אביי, כי המשנה הזאת בנדרים, הוויכוח הוא לא לעניין אם אדם מכניס את עצמו לספק או לא, אלא מה לשון בני אדם כשהם אומרים פני הפסח. האם הכוונה לתחילת פסח או לסיום ימי הפסח, ועד כאן דף סמך דלת.